שלום יוטיוב, היום אני רוצה להראות לכם איך להוריד מיינקראפט. טוב, אני אראה לכם אחרי שנסיים לעכבר. לא ראשון עושים את המשית, ואז שונה מצביע עכבר, ואז נכנסים בקערה רגילה, ואז יש לכם כל מיני כאלה עכברים כאלה. זה הרגיל, זה שאני מצלם אותו כרגע, זה הגדול וזה הקטן, וזה חושב קטן, יש חושב בינוני וחושב גדול. בואו נגיד אני ארצה לשנות אל חושב קטן וחושב בינוני, אז הנה הוא פשוט חושב לי כל הזמן, אני כאן מצביע על משהו שזה פשוט מעצבן. אז יאללה ביי.